אוקיי. דניאל נכנס? כן, כן. יפה. אז אנחנו היום, יום חמישי, מה התאריך היום, מי זוכר? 9 ליוני. 9 ליוני 2022. Today we have our meeting of Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, the interactive meeting number 169. הפגישה האינטראקטיבית ללימוד יידיש וספרות יידיש מטעם מפעל דוב סדן, פגישה מספר 169. היום אנחנו נמשיך עוד מעט לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, אבל אני רוצה להזכיר לכם, I want to remind you that the broad program which I prepared months ago includes not only reading poetry in Yiddish or prose in Yiddish, but also publicistica. I don't know how you say it in English. And in the framework of Yiddish texts, which are not poetry and not prose, but articles about Yiddish writers, I asked some months ago Bella to send to all of you an article of Professor Dov Sadan about Chaim Grade. Daniel Shlomo, you remember you received the article which Dov Sadan wrote about Chaim Grade after Chaim Grade died? Yes, I do. And Bella had entered our screen. היי, שלום לכולם. שלום בלה, אני כרגע מזכיר במסגרת התכנון שלי לפני כמה חודשים, שאנחנו לא רק קוראים שירה ולא רק פרוזה, אלא גם פובליציסטיקה, ובזמנו ביקשתי ממך לשלוח לכולם, עכשיו נעמי צריכה גם לקבל, כי אז היא לא הייתה, מאמרו של פרופסור דוב סדן על חיים גראדה. מאמר שדוב סדן פרסם בדיגולדן אקייט, אם אני זוכר, ב-1982, 1082, in the summer when Grade died. את זוכרת בלה? כן, כן, אופמיר גזוק, די זיכרון, יחיאל. אוקיי, אז אני אבקש, אם את מוצאת אותו, תשלחי אותו גם לנעמי. כן, אני כבר מצאתי אותו, אני רק תכף רוצה לראות אם יש לי את הכתובת של נעמי שלחה לי, אני תכף אשלח לה את זה. כן. עכשיו, למה אני מזכיר עכשיו את המאמר של דוב סדן? Why am I reminding reminding us the article of Professor Dov Sadan about Chaim Grade? And the answer to this question will take us a couple of minutes to be answered. Can you just wait a minute, Yechiel? Okay. Nomi, your email is naospr@gmail.com. No, name, Eti, E-T-T-I, Miller. Just a minute. E-T-T-I. Miller, M-I-L-L-E-R. Yes, I have it. Okay. I'll just send you the article that Yechiel is speaking about. And now I will explain why I am mentioning now Dov Sadan.
Before we began to record, we were speaking about another thing. I only will mention it. I asked Shlomo and Nomi, which were before 6, if they know who Shoshani is. And they said they don't know. Daniel, did you hear about Shoshani? שושני, כן. מה שמעת? שמעתי הרבה דברים. קודם כל אני יודע שבסוף החיים שלו הוא היה דווקא בבואנוס איירס. כן. חוץ מזה, הוא היה איש מאוד, איך להגיד את זה, קצת מוזר כזה, אבל מאוד מאוד ידע בעיקרון בתנ"ך ובגמרא. כן, מי שמעת? דניאל, מי שמעת על שושני? קודם כל, חמותי, כשהייתה ילדה, כן. אבא שלה, של חמותי, הביא את שושני לבית שלהם כדי ללמד את הבנות שלו. הופה, רגע אחד, בפריז? כן, בפריז. מה היה שם המשפחה של חמותך? משפחה, רגע, של... רגע, השם משפחה, רגע, כי אני מתבלבל. אם אתה זוכר. כן, כן, אני זוכר, אני יכול להגיד לך. זה נכון ששושני אחרי השואה, כי שושני עבר את השואה, הוא הגיע לפריז, והוא היה שם, חוץ מהרבה דברים אחרים, הוא היה מורה פרטי ולימד תנ"ך ותלמוד בבתים פרטיים. כן. וההורים של חמותי היו אנשים די, איך להגיד את זה, מהקלאס, איך אומרים את זה, אנשים עשירים. אנשים עשירים, כן. ואז היה איזשהו מנהג כזה שאנשים עשירים הביאו בבית מישהו שמלמד, לא רק כן. אתה זוכר את שם המשפחה של ה... כן, כן, זה יעזור, אני אגיד. אוקיי, עכשיו, בלה, האם את שמעת על שושני אי פעם? לא, אבל בעודנו מדברים, אני מסתכלת בגוגל. ואת מוצאת אלפי דברים? בינתיים לא אלפי, אבל מצאתי בוויקיפדיה כמה דברים. כן. טוב, לא, עכשיו אנחנו לא נעסוק בו, אבל רציתי לדעת אם שמעת עליו. אז אני מבין שכמעט... השם זה מילר. איך השם? מילר. איזה אותיות? מם באותיות לועזי, מם U, L, E, R. כמו נעמי מילר. כן, כן, מילר. נעמי, יש לך משפחות, יש לך משפחה בפריז? Nein. נראות נישט, כן, משפחה. מילר יש הרבה. בסדר, אני רק שאלתי. אוקיי, אנחנו עכשיו לא... Ich will mir nicht reden wegen Shoshani, aber ich habe gewollt sagen, als wir wollen einmal davon reden wegen ihm, weil es ist noch nicht so als ein Mensch im 20. Jahrhundert, was hat gehabt absoluten Zikaron, an absolute memory, והוא ידע בעל פה את התלמוד ואת התנ"ך במקורות של יהדות, והוא היה, בגלל הזיכרון
האבסולוטי שלו, הוא היה מחדש ומלמד ביהדות, ובימינו פרופסור שלום רוזנברג מהאוניברסיטה העברית, שהיה מורה שלי לתלמוד בבואנוס איירס, והיה פרופסור למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית, היום הוא בפנסיה, הוא תרם יותר מ100 מחברות של שושני בכתב ידו, בענייני יהדות, פיזיקה, אסטרונומיה, ידע כללי, והיום התחילו באוניברסיטה העברית, נדמה לי שהעלו חלק מהמחברות האלה אונליין, ובכל העולם התחיל גל של מחקרים על המחברות האלה. אנחנו נשמע בעתיד הקרוב חדשות וחידושים. אני שלשום הקשבתי ל6 הרצאות מטעם הספרייה הלאומית על שושני, 3 הרצאות בצרפתית על ידי חוקרים רציניים מאוד מצרפת, ו3 הרצאות באנגלית על ידי חוקרים בארץ, ואיך אני אומר, עוד נכונו עלילות. רציתי רק להזכיר את זה. נתקנו עלילות. מה? נתקנו עלילות. נתקנו, אני אומר עוד נכונו עלילות, ואנחנו עוד נקדיש לפחות פגישה אחת בעתיד, כי כל אדם שמתעניין, תקשיבו טוב, כל אדם שמתעניין בקשר בין יהדות לאוניברסליזם אנושי בכלל, צריך להתעניין בשושני. אני לא ארחיב עכשיו, אבל האיש באמת, כמו שאמרתם, היה גאון אמיתי. אני רק אגיד שכשהוא היה יליד וילנה, אבא שלו היה נוסע איתו בראשית המאה ה-20, היה נוסע איתו מעיירה לעיירה, והשושני הקטן, אז שמו לא היה שושני, יש אומרים ששמו, טוב, יש כל מיני ורסיות, לא חשוב. אז האבא היה... אני רואה כאן, יש כאן הלל פרלמן, ויש מרדכי רוזנבאום. נכון, הלל פרלמן זה אולי, אני הייתי אומר שזה כנראה השם. אבא שלו היה נוסע עם הילד מעיירה לעיירה, והילד היה מראה את הקונץ. מה זה היה הקונץ? כל טקסט, מהתנ"ך, מהגמרא, מספר חסידים, ממה שרציתם. אתה היית קורא לו משפט בספר, והוא היה ממשיך בעל פה בלי להסתכל בספר. זה לא אגדה, זוהי מציאות. יש מאות עדויות על העניין הזה. אחת העדויות היא עדותו של מרדכי שטריגלר, שאותו אני חקרתי, ומרדכי שטריגלר כתב סיפור שלם על שושני. הסיפור מבוסס על פגישה של מרדכי שטריגלר בוורשה לפני מלחמת העולם השנייה. טוב. הכרת אותו אישי, פרופסור? מה אתה אומר? אני שואל אם הכרת אותו אישי בבואנוס איירס.
הכרת אותו? כאשר היה לא הבנתי את השאלה. אני הוא לא היה הכרתי... סוף החיים שלו היה בבואנוס באורוגוואי. איירס. לא בבואנוס איירס, באורוגוואי. למה אני אומר ככה? מכיוון שפרופסור שלום רוזנברג, שהיה מורה שלי במדרשה העברית בבואנוס איירס, ב-1900, אני אגיד לכם בדיוק, 1960. אני עליתי לארץ באוגוסט 60 של 1960 באוגוסט. שלום רוזנברג היה מורה שלי לגמרא במדרשה העברית, שהלימודים התחילו, הייתי בשנה השלישית של המדרשה, והלימודים היו מתחילים אז במרץ. אז בין מרץ עד לאוגוסט הוא היה מורה שלי לגמרא, והוא הראשון שסיפר לי, לנו, לכיתה, על שושני. ושלום רוזנברג היה נוסע לאורוגוואי לשמוע תורה מפי שושני. וזו עובדה היסטורית שכאשר ב-1968 שושני מת באמצע ההרצאה שלו באורוגוואי, הוא מת בידיים של שלום רוזנברג, שהגיע לאורוגוואי לשמוע את תורתו, ומכיוון שהוא היה תלמיד שלו, הוא כנראה אחרי מותו של שושני, שגר אז באורוגוואי, טיפל בעיזבון שלו, בארכיב שלו, והחזיק את המחברות האלה עד לפני שנה. ב-2021, שלום רוזנברג מסר לספרייה הלאומית את המחברות האלה. והם כיום נושא למחקר. מה אתה אומר, דניאל? רוזנברג יותר צעיר ממך. שלום רוזנברג יותר זקן ממני. הוא צריך להיות כיום 87, 8. והוא לא בדיוק בקו הבריאות, ולכן הוא לא השתתף שלשום בהרצאות ששמעתי על שושני אחרת, אבל כולם הזכירו אותו מפני שהסתמכו על החומר שהוא מסר לספרייה הלאומית. שלום רוזנברג היה פרופסור במחשבת ישראל באוניברסיטה העברית, ואותה תשובה שהוא ענה לי, כן? אני לא זוכר מתי סיפרתי לך, כנראה לפני ההקלטה, שכשהוא התחיל להיות מורה שלי לתלמוד, הוא אז היה בחור צעיר בין 24-5, בתואר של אינג'ינייר, הוא היה מהנדס, הוא למד הנדסה, אבל הוא ידע תלמוד, אז הוא בא ללמד אותנו, ואז אני בצורה, הייתי בן 19, בחוצפה, אני שאלתי אותו, הוא לא הכיר אותי ואני לא הכרתי אותו, המורה, והוא היה איש שומר מצוות, למה צריך ללמוד תנ"ך וגמרא עם כיפה? האם לא מספיק כיפת השמיים? ותשובתו הייתה, כיפת השמיים, הוא לא הכיר אותי, אבל שאלתי, אז הוא ענה לי, כיפת השמיים קטנה מדי בשביל גוי גדול כמוך. ואני לא הבנתי למה הוא ענה לי ככה, שהרי הוא לא הכיר אותי. 30 שנה אחר כך, אחרי שהכרנו באוניברסיטה העברית, שנינו לימדנו באוניברסיטה העברית, הבנתי שבהיותו שלום רוזנברג תלמיד מובהק של שושני, הוא השתמש לא פעם בשיטות של שושני. אחת השיטות של שושני
בהוראת יהדות, בהוראת תלמוד ותנ"ך, הייתה, כשהוא מדבר עם תלמיד שלו, שושני, דבר ראשון, לערער לו את הביטחון, ולערער, איך אומרים לערער באנגלית? To move the ground on which the student of Shoshani stands and show him that he doesn't know anything about Judaism. זו הייתה הסיבה. זה לא מפני ששלום רוזנברג כעס עליי, זו הייתה שיטה חינוכית. טוב, אתם רואים שקשה לי להתאפק, אבל אנחנו עוברים לפרופסור דוב סדן בגראד. למה אני רוצה להגיד כמה מילים על המאמר של דוב סדן בקיץ 1982 על מפעלו הספרותי של חיים גראד. רציתי רק להגיד, סליחה, שגם הוא היה המורה של לוינס. שושני היה מורה של לוינס, זה נכון. ולא רק שהוא היה מורה של לוינס, אלא שלוינס מזכיר אותו ומסתמך עליו. מלוינס, שושני זה היה האופי שלו, פתאום נעלם והגיע לארץ ישראל. בישראל הוא חי בכמה קיבוצים. בשדה אליהו היה. כן, בשדה אליהו ועוד מקומות. וגם שם אנשים הכירו אותו וסיפרו על המוזרויות שלו. אבל משם הוא הגיע לארגנטינה. הוא גר גם בירושלים, ויש לנו עדויות של אנשים שבבית שלהם הוא גר, וכשאחד מהאנשים בירושלים, ששושני גר אצלו, נסע לארגנטינה כשליח, שושני בא אחריו וגר אצלו באורוגוואי. טוב. דוב סדן, בחיים גראד. אני רוצה להגיד כמה מילים על דוב סדן. אני מניח, I suppose, that no one of you read too much of Dov Sadan or know him personally. שלמה, קראת משהו של דוב סדן? הייתי, אני חושב, בשני שיעורים במקצועות יסוד שהוא נתן. על איזה נושא? אני לא זוכר בדיוק. אוקיי. הכרתי גם את בנו שהיה מנכ"ל האוצר. זאת אומרת את עזרא סדן. נכון. כן. זה הכל מה שאתה יודע עליו? כן. דניאל, אתה הכרת את סדן או קראת משהו ממנו? לא קראתי. שמעתי על השם שלו והוא היה פוליטיקאי או משהו. אני לא מבין, מה התשובה? הכרת או לא? לא קראתי. אוקיי. בלה? באחד הקורסים בתואר השני, אני חושבת שזה היה קורס שאופר דינס העביר. כן. קראנו משהו שקשור לדרך שהוא השתמש בלשון, בשפה, דוב סדן. אני לא זוכרת בדיוק מה זה היה. אם מדברים על עזרא סדן, אז אני בזמנו למדתי אצלו קורס בסטטיסטיקה. יפה. ויוסי סדן, הבן השני, מישהו יודע עליו, הוא היה ערביסט.
לא מכירים. לא. גוסטה סדן, אשתו של סדן, מספרים, סיפרתי לכם כבר, הייתה רצה אחרי יוסי, יוסי היה נמוך קומה, אז האמא הייתה רצה, יוסי, תאכל בננה לתהיה גדול כמו אבא. כן? טוב. נעמי, את שמעת על דוב סדן? Ihr habt gehört wegen ihm oder gelehnt etwas wegen ihm? Auf Hebräisch oder Jiddisch? Ich habe gehört wegen ihm. Ich habe geguckt auf dem Internet. Eine Sache, was ist geschrieben, was hat geschrieben, öfter meistens auf Hebräisch, in Hebräisch, weniger auf Jiddisch. Ich weiß nicht. Das ist richtig? Das ist richtig? Meistens auf Hebräisch? Meistens hat geschrieben auf Hebräisch. Ich hab nicht in dem Moment die ganze Liste, aber von die herum 100 Bücher, was Sadan hat abgedruckt, seien mehr oder weniger 17 auf Jiddisch. Oh, das ist sehr wenig, ja? Das ist, nein, das ist nicht wenig, das ist nicht wenig, weil von die Tausender, von die Sadan hat abgedruckt, und ich habe nicht kein Teues, 4000 Artikel in Zeitungen und Journalen, und dort sind voran hunderte Artikel auf Jiddisch. Hat gebiet sein Namen, ja? Dov Sadan ist nicht gewähnt, der Memsen Namen, ja? Sein Name ist gewähnt Dov Stock. Und ist geboren wo? In Galicia? In Galicia? Wo? Nein, in Israel hat gebiet den Namen. Der Wort Stock auf Jiddisch, das ist ein Städt, mit welchem geht. Aber wo ist geboren? Ist geboren in Galicia. Galicia, ich habe das gesagt. Galicia. Ja, ist geboren in einem Moment, will ich sagen, weil hat gewollt schreiben ein ganzes Buch wegen der Stadt. כן, מישהו זוכר איפה זה? עוד מעט אני אזכר, זה עבר דרמונים, כן? woher ist geboren in Galicia. Okay. Will ich ein paar Wörter sagen wegen Sadanen, weil sind gestorben sind schon über 32 Jahre. Und Menschen, der monen ihm nicht genug, sehr wenig, aber laut meiner Meinung darf man der monen Sadans Bücher und Artikeln, weil wie ich euch schon einmal gesagt, mit Monaten zurück, ist einer von den winzigen Gelernten, was hat a Schlitte. He commands with 800 years of Jewish learning. Hat a command, a Schlitte auf 800 Jahre von Hebräisch und jiddischer Kultur. Und seine Bücher und Artikel sind eine sehr wichtige Basis für heutzeitige Limudim von Jiddischkeit. Ich habe einmal gehabt ein Projekt, was ich allein kenne, das schon nicht tun. Zu herausgeben ein Schlüssel, ein Index of names and topics of all what he wrote. Machen einen Index
von jedem Namen, was der Mond in seine Bücher und wo das steht in die Bücher, und von jedem Topic, was variiert. Das wird gewesen, laut meiner Meinung, a very important tool for Jewish studies. Weil wie Dov Sadan sind laut meiner Meinung nicht da. Gelernte, was kennen Judaistik also gut. Dov Sadan is geworden der head of the Yiddish department. Is geworden der Rosh HaChug Yiddish, der erste, in 1951. 1951. Und ist gewesen dort der Rosh HaChug במשך 17 Jahre bis 1968. Nach Sadanen ist gekommen Professor Shmeruk. Aber das, was Sadan hat getan in dem Department für jiddischer Sprache und Literatur, ist sehr, sehr wichtig. Und wir alle gewesen seine Talmidim. Wir werden nicht reden in allgemein, in general, nur wegen die Scheiches von Sadanen zu graden, weil das ist wichtig, denn wir sollen verstehen, dem Artikel, was Dov Sadan hat geschrieben, wegen Chaim Graden. Wir wollen ihm lernen, ein paar Wochen, wenn wir wollen endigen, sehe das von Ihnen klar. Ich habe schon das einmal erzählt und ich will das sagen noch einmal. Wenn wir pflegen sich treffen, die Talmidim, mit Dov Sadan, nicht in Klasse, nur auf einer Konferenz oder in einem Stub, bei ihm im Stub oder bei Talmid im Stub, wenn die Lehrer zusammen mit den Talmidim pflegen sich treffen, in a social meeting, also, ist Dov Sadan gewesen ständig der Center und hat ständig gehabt, was zu sagen. Es ist gewesen sehr schwer. It was very difficult to say a word by yourself. We were all around him listening what he has to tell us. Because even when we met unofficially, he was telling us about Yiddish literature, about Judaism. He was a running class, even outside the class. And because of that, we didn't want to interrupt him, and we didn't want not to hear what he says. And this is true also for Professor Shmeruk, who was with us. And this is also true for Professor Verses, Shmuel Verses from Hebrew literature, the professor. We all felt that it is an unusual occasion to hear what he is telling us. And because Dov Sadan was born in 1902, today it's 120 years since he was born. He had to tell us things which none of us knew because we were born much later.
Professor Shmeruk was born in 1921. And Sadan knew things and met people which all of us, teachers and students, were eager to hear him telling about that as a testimony of times when we were not on earth. And until today, together with my colleague Chava Truniansky, we regret very much why we didn't record everything which Dov Sadan told us. And it was an unusual situation. Even when we went one day to Tel Aviv, Dov Sadan, his wife, teachers and students, to a congress where Dov Sadan spoke. We went by bus. Dov Sadan was sitting on my back, behind me, while going with the bus to Tel Aviv. And while going back from Tel Aviv, I was with my head turned around backwards to hear Dov Sadan telling stories. He couldn't stop for a moment. And why do I say that now? Because also Chaim Grade was such a type. When you met Chaim Grade, and I met him also, he was speaking all the time. You couldn't stop him. And you couldn't put any word or any phrase. Now imagine Dov Sadan, when he writes his article about Chaim Grade, which is a kind of resume, a kind of obituary about the achievements of the writer Chaim Grade after he died in summer 1982, Sadan begins his article more or less saying, I met Grade and I couldn't say a word. He was talking all the time. But the article is much more important than that. Sadan tried, as always, to give a full picture of what Chaim Grade means for Yiddish literature. Kennt ihr das sagen in a kurze Satz, like a sehr kurzer Überblick? Auf Yiddish, was hat Dov Sadan geschrieben wegen Chaim Grade? Weil ich weiß, als schreibt, you know, like, wie Gaon, aber ich kenne nicht, wie soll, für was. Ich weiß nicht, ich weiß inner sich, aber ich kenne nicht, like, I can't explain für was. Yeah. You can't explain for us what. Chaim Grade is Echad Gaon, yeah? Okay. In Literatur. Und Avram Sutzgewehr, ja, für was sie seien besonder, Okay. besonder oder speziell, aber a kurze, in kurzen. Okay. Ja. Ich glaube sagen, dass die Eierfrage ist eine von den schwersten Fragen, was mir hat mir, wenn es ist gestellt. Für was? Weil wenn ihr bett bei mir, ihr bett doch nicht bei mir, ich soll sagen, was ich weiß
Ben Graden. Ihr bet bei mir, ihr soll sagen sehr kurz, was Dov Sadan schreibt in seinem Artikel in die Goldene Kate, Ben Chaim Grade. Ja, das kann sein Eier-Meinung oder Eier-Meinung und Dov Sadans Meinung, oder ihr seid Maskim mit Dov Sadanen, ja? Gut, das sind zwei Fragen. Was ich meine, wegen Frank Graden und was Sadan meint. Mein Antwort ist a doppelter, a double answer. First of all, Dov Sadan's Yiddish is a unique style in Yiddish publicity. To understand Dov Sadan's Yiddish, you have to work a little bit, not too much, but you have to work a little bit. This is For one thing. was. Weil Dov Sadan hat a sehr eigenartigen Stil, wenn schreibt das Jiddisch. Wenn ihr lernt Dov Sadan, lernt ihr a Jiddisch, was keiner schreibt nicht so, oder jeder einer kann verstehen, oder legt zu Kopf. It's unbelievable, but Dov Sadan not only knows a lot, but he founded a style in Yiddish because his way of thinking was so original, so rich, that he needed to write in a way he thinks. And there is no writer, no researcher who can write like himself. And this is why students of Yiddish literature, many times they told me, have some difficulties to run while reading Sadan. And I tell them always, if you will be able to go through 2 or 3 of his articles, at the end you will be able to read Sadan and understand him. But his Yiddish is so rich, his way of thinking is so elaborate that you must get acquainted with his style. You cannot read Sadan in Yiddish without learning a little bit how he writes. This is one part of my answer to what you required from me. Now, the second part of the answer is when you asked me to say shortly, very shortly, what Sadan says about Grade, I can answer you only that. This is the reason why I want to read with you the article, because I think that there is no better explanator of Grade than Dov Sadan. But since you asked, I'll tell a very short thing which I remember from the article of Sadan. אנה נכנסה. שלום פרופסור, שלום לכולנו, sorry. אנה, מה קרה לך, אנה? למה לא היית בשבוע שעבר? There was the holidays and I was outside the home, sorry. Oh, okay, I understand. Shavuot, and we studied the Torah with my community. Oh, so very nice. yes, we studied the Torah. We have the meeting with the in the institute. Because yes, the last director of the Jich, he's now, because he's the professor of all the story of the Jewish philosophy and the history. He gave us the special Shavuot lecture about the Torah. What's his name? He said about the
We was talking about the... No, what is the name of the professor? the name is Professor Śpiewak. Again? Paweł Śpiewak. Okay. He's old man. And we talk about the Shapira, Kalman Shapira from ghetto, Warsaw ghetto, the rabbin. Because the Ringenblum... Clonimus Shapira. Nachon. Okay. And we talk about him because his book is one, I think, in the world who wrote every day from ghetto. There was דבר פרשת השבוע. כן, נכון. אוקיי, אנחנו לא יכולים לדבר על הדברים האלה, כי אנחנו באמצע משהו. כן. אז תשתדלי לשמוע, אני לא יכול לחזור על מה שכבר אמרתי. ובכן, התשובה שלי לנעמי מילר היא שרק כאשר אנחנו נקרא את סדן על גראדה, נוכל באמת לדעת הרבה יותר. אבל מה שאני זוכר, דבר אחד, כן? דבר אחד, סדן דיבר במאמר הזה על גראדה, הוא דיבר על גראדה כממשיך של ביאליק. מה שביאליק שנפטר, ביאליק מת ב-1934. הדרך איך שביאליק התייחס ליהדות, חיים גראדה ממשיך אותו. That's what I can say very short. Grade as the continuator of חיים נחמן ביאליק. עכשיו אני חוזר לדוב סדן. דוב סדן, במאמר שלו על חיים גראדה ב-1982, עושה דבר שרק דוב סדן יודע לעשות. In his article, in Sadan's article about Chaim Grade, Sadan does a move which only Dov Sadan knows how to do it. And I will give you an example how Dov Sadan works as a researcher. During the years I knew him. The story goes like that. Dov Sadan sits in his cabinet in the table where he works in his house. From his left side, he has a bunch of books. You must know that many authors from all the world and from Israel were sending books to Dov Sadan because he was a kind of, I would say, arbiter, a kind of Saramaskin. Many people were asking Dov Sadan to write an introduction to their books. Many people all over the world were sending him their books. And Dov Sadan read everything he got. So the anecdote says that Dov Sadan sits on his working table. From the left side on the table, he has a bunch of books. After a day of reading the books, there is a bunch of books on his right side, all the books he read. When he was reading a book, always he had a pencil in his hand. What was he looking in the books? Only Sadan knows, but we know
that he was a very, I would say, dedicated folklore and Yiddish language researcher. So with a pencil in his hand, while he was reading very fast every page. In the moment he saw a word in Yiddish, which he thought that he can learn from the context about the word, with a pencil in the margin, he was writing a letter which indicates that this is a word he has to write down on a piece of paper for an archive he was constructing of Yiddish words, where they appear, an index, a cartotheque of Yiddish words, what is their usage, and in what page they appear in which book. In the Academy of the Hebrew language, in the Hebrew University, they have a huge cartotheque of all the language indexes Dov Sadan constructed during the years. And as far as I know, I am not sure, but I think no one is using it until today, because it is Yiddish, and regrettably, we have very few active and knowledgeable researchers of the Yiddish language today. While reading those books, and the bunch of books passing from the left side of his table to the right side, he could know, his memory was also very good, everything about every writer. So when Dov Sadan wrote the article, the obituary, the resume about the place of Chaim Grade in Yiddish literature, he wrote it after he read during the years everything Chaim Grade wrote. And this is the way Dov Sadan was working about every Yiddish writer. You must know that I know, and I was told about that by one of the heads of the archives of the National Library, that Sadan had in the basement of his house, he has dozens and dozens and hundreds of envelopes, every envelope dedicated to a Yiddish or a Hebrew writer. And every time he read an article about a Yiddish writer or a Hebrew writer abroad or in Israel, he cut the article from the newspaper and put it in the basement in the convert. How do you say convert in English? An envelope. Yes, in the envelope with the name of that writer. And many times, and we have even letters in his archives, people said to him, wrote to him, thank you very much, Yiddish writers and Hebrew, for the articles about me you sent me. So Dov Sadan was also very careful to inform Yiddish writers in the world what people wrote about them in the Hebrew and Yiddish periodicals
all over the world. Dov Sadan was an avid reader of every printed journal or article all over the world. So in that article in the Golden Decades, which I hope we will read in a couple of weeks, we will receive a very sound resume of what Sadan thinks about the importance of Chaim Grade in Yiddish literature. And that is the reason why I asked Bella to send to all of you some months ago, planning that we will read the article. Now, since Yiddish Neniklach is such a long story, I have thoughts if we can mix and read a little bit, go on with Yiddish Neniklach, and also perhaps begin to read Sadan's article. I don't know what you prefer. What do you say, Daniel? דניאל, מה? לא, אני פה, רק השאלה לא שמתי לב. השאלה היא, האם במקום לקרוא רק את זיידס ונניקלח, נעשה מיקס, קצת סדן על גרדה וקצת זיידס ונניקלח. מה אתה אומר, דניאל? באישי אני הייתי מעדיף להמשיך עם הטקסט, כי זה יותר... להמשיך עם גרדה. אוקיי. שלמה, מה אתה אומר? הבה ונטעם קצת מדוב סדן אחרי שסיפרת עליו כל כך הרבה. אוקיי, אז אני מרים אצבע מצד ימין, אצבע מצד שמאל. בלה, מה את אומרת? עכשיו 6:02, כן. אז אולי נקרא קצת מדוב סדן, אבל באמת הייתי גם כן רוצה שלא נשכח את... בטח שלא, גם אני. אוקיי, אז יש 2 אצבעות לטובת סדן. אנה, מה את אומרת? אני אומרת כמו בלה, כן. אוקיי, 3. נעמי, מה את אומרת? Für mir, es wird sein besser zu konzentrieren auf einen Text bis in Sof und nachdem gehen. אוקיי, אז נעמי 2, 3 נגד 2. 3 wir sollen haben ein bisschen Atam von Sadan und 2. I must tell you that I am a sneaky person. Because... Ihr seid Chitre. אוקיי. זה לא נעים, זה לא נעים חיטרה. Sneaky, yeah? Das means sneaky. Slide. Sleazy, כן. שלמה אמר את זה. דיברת כל כך הרבה על סדן, אז איך אנחנו לא ננסה קצת לשמוע. טוב. Since you overweight with סדן, ובלה אמרה שזה כבר 7, נשאר לנו חצי שעה, אז בואו נתחיל עם סדן, אבל אני מבטיח, לא נשכח את גרדה, ואנחנו אולי נתחיל עם סדן, אבל אפילו היום נחזור לגרדה. אז שלמה, אתה יכול להעלות את סדן? זה ייקח לי 1 או 2 דקות, תכף נראה. אוקיי. And all of you have in your computer the Sadan article, so you can read it in your own computer also. עכשיו אני רוצה להגיד, I want to say
for me, it's important, since we are learning also Yiddish and not only Yiddish literature, that we have a meeting with the Yiddish in the articles, the publicistic in Yiddish, because it's a little bit different Yiddish and less difficult than literary Yiddish. So I want you to feel and experience also this kind of Yiddish. But what can we do? Sadan has a special style also in his Yiddish. כן. הצלחת, שלמה? טרם? Naomi, did you get what I've emailed you? Yeah, just een minuut. Okay. Ich darf gehen auf mein, okay. Okay. זה ברח לי. הופה. הנה, מצאתי. העלית? תכף נראה. כן. שנייה אחת, אני מצאתי את המאמר, אני עכשיו פותח אותו. דוב סדן, חיים גראדה, ועכשיו אני עושה share, איך אני עושה את זה, אם אני זוכר, נכון. בלה, אולי תעזרי לשלמה? לא, זה אני בסדר. חושבת שלפי מה שהוא אומר, הוא עושה בסדר. יופי. כן. Ich kenne nicht mein öffnen. My file could not be opened. נעמי, את אומרת לשלמה? No, לבלה. אני שלחתי לנעמי את הקובץ. והיא לא יכולה לפתוח? כן. Mitamo kenne ich nicht öffnen a PDF oder a document. Und sie ist da sieben, meint ihr? It may be damaged or use a file format that preview doesn't recognize. כולם רואים? כן, שלמה. טוב, לגבי נעמי אנחנו נטפל בזה אחר כך. אז גם נעמי רואה את זה. אוקיי, בלה, תתחילי, רק תגידי איפה זה הופיע בדפוס, כן. אוקיי, אין לי כאן את הנתונים, כתוב דוב סדן ירושלים. כן. מאיפה זה, אני כבר לא זוכרת, אתה רוצה... טוב, זה בדי גולדן אקייט, 1982, בסדר. נכון. משפט ראשון. כן. Hoch es los sich nicht reden wegen an ungerichten Weggang von Chaim Grade, weil der Tomid Messukener Flatter von sein Krankherz hat al-Yad Tog, al-Yad Show, al-Yad Rege, gekonnt abstellen dem Seiger, ist die Idee wegen der Ptire gewesen, a Plutzendicke und ממילא an שוידרנדיקה. נקודה. טוב, אני... השתבח שמו. קודם אמרתי שהסגנון של פובליציסטיקה אולי יותר קל מספרות, אבל אצל סדן זה כנראה לא בדיוק כך. 2-3 מילים ותרגום. Hoch es los sich nicht reden wegen an umgerichten Weggang von Chaim Grade. כן. למרות לא sich nicht reden, לא, קשה אולי לדבר? כן. על העזיבה, על ההליכה של אומגריכטן, בלתי צפויה. בלתי צפוי, של חיים גראדה. Okay, I'll translate it into English because we are using also English. What Sadan means to say is that in spite of the fact
that it was not possible to speak about the unexpected death of Grade. And he will say subsequently, because everyone knew that he has a heart failure. So everyone knew that he has a heart failure, so it could happen every time. So we cannot say that Grade died unexpectedly. תמשיכי בלה. Weil der Tomed Messukener Flatter von sein Krankherz hat ליד Tog. לא, weil עד הרץ, weil der עד הרץ. Krankherz. weil der תומד מסוכנר פלאטר, מה זה פלאטר? אני רק מסתכלת. פלאטר זה כמו הפלאטר, פרפור? פרפור? כן, פרפור, כן. אוקיי. כי הפרפור התמידי המסוכן של הלב שלו, זאת אומרת, מכיוון שהוא היה חולה לב, אי אפשר לדבר על מותו הבלתי צפוי. כולם ידעו שזה יכול לקרות. הלאה. הוט על יד הטוג, על יד השו, על יד הרגע, ליד איזה... Unexpected. אוקיי. I would say. הרי שביום בלתי צפוי, בשעה לא צפויה וברגע לא צפוי, גקונט אופשטלן דם זייגר, יכול היה לעצור השעון, להיעצר. Which means in English, we cannot say that the death of Chaim Grade was unexpected because he had a heart failure, and every minute, every hour, every day, the clock could stop. Weiter. Ist die Idee wegen der Ptire gewesen הפלוצמדיקה, הידיעה על הפטירה שלו הייתה פתאומית, למרות כל מה שנאמר קודם, בכל זאת, הידיעה על מותו הייתה פתאומית. עד פה, אני רוצה להגיד, this is an example of the convoluted style of Dov Sadan. He could say all that very simply. Chaim Grade was ill, his heart could fail every moment, so his death was not unexpected. But in the moment when he died, for us, it was unexpected. But Sadan has his own style, and it makes it a little bit more difficult. But from the other side, we learn a lot of Yiddish. Okay. קראת עוד קצת קודם? וממילא an אוף שוידרנדיקה, אוף שוידרנדיקה, וממילא מזעזע. His death was terrifying. Shocking. Shocking. Yeah. עוד משפט. Das hat sich gespürt in die erste Nekrologen, זה מה שגשפירט. זה מה שאפשר היה להרגיש. This was, we were able to feel. In die erste Nekrologen, במודעות האבל הראשונות. נכון. נקרולוג זה כן, נקרולוג זה, you know, information about who is dying. Yes, announcement. So what Sadan is saying, he said without saying that I read all the first announcements of the death of Chaim Grade, and I was shocked, even though I knew that he had a heart failure.
So Dov Sadan not only read all the literary works of Grade, but since he was an avid reader of the Yiddish and Hebrew press, he read also the first announcement about Grade's death, and he was shocked. תמשיך. Was seinen informativ gewesen Moger und Orem, שההודעות הראשונות האלה, הם היו, מבחינת האינפורמציה, הם היו רזות ועניות. הנה. זאת אומרת, הייתה בהם מעט אינפורמציה. This is Dov Sadan. מה זה מאגר? He only, רזה. he doesn't say only. לא שומע. רזה, מוגר. מוגר, רזה. Sadan doesn't say only that he's shocked, but at the end of his first saying, he says, dear reader, the people who wrote obituaries didn't tell us too much about Chaim Grade. And while saying that, Dov Sadan says to the reader, Chaim Grade deserves a much more wide description of his place in Yiddish literature. And this is a promise which I will fulfill in continuation. עוד משפט. Und Obschatzerisch kurz oberlapidar, והם היו... האוביטואריס, כן? כן, בהערכה הם היו קצרות. כן. שצריך זה estimation, להעריך? הערכה, כן. הערכה, The אוקיי. estimation of his place in Yiddish literature. קורץ, קצר, אוברלפידר. Was is לפידר? לפידר, כן? מי יכול לעזור? Sorry. מה את אומרת, אנה? No, lapidarne, it's, I don't know how to say in Hebrew. Okay, I'm... Say it in English. Lapidarne, it's something what just a moment, I will check in English. Lapidarne, because we use also, it's aphoristic. טוב, אני חשבתי לעזור, לא לחפש. רגע, אנה, אם את מתקשה אז אני אגיד. לפידה זאת אומרת שהאוביטואריס האלה הם יותר מצבות. לפידה זה מצבה, מאשר דיון רחב והערכה כמו שמגיע לגרדי. אתם רואים פה בסטייל של סדן, the style is convoluted, not simple, but what he says is Grade deserves much more. Lapidarna also, when somebody is talking, and you know, you want to say, oh, he was not lapidarna, he was not in this, how to say, he was talking too much, I mean, some water of the text. So, כבר אמרנו, זה בסגנון של מצבה, ובמצבה אין הערכה, you don't do the justice to the writer. עוד משפט, בלה. וידרקינזוג גייט, כמו שה... לא הבנתי, איך וי? וידרקינזוג גייט, הקינה, קינה. הקינה הוא מישהו שמת. כן, כן. אוי מה היה לנו, ווס מיין, ווס הול מרפרמוגט. זה כמו נאום אבל, שיר אבל. כן, זאת אומרת, מין הספק שלא אומר הרבה על הסופר. כאן אנחנו רואים את סדן as a warrior. He says, well, they wrote, but they don't say enough. Okay. Like they write
things like on anybody that dies, nothing special about, yeah. Exactly. And das ist die Scharfkeit von Sadan. Sagt, nicht sagen dich, Rabbi sei, den Graden sagt man nicht weh. Den Graden darf man schreiben einen ganzen Artikel und das will ich jetzt der Ton. שלמה, תקרא, אם אתה רוצה. über פסקי דינים ממש, mit Klollim und Brotim werden erst kommen und das nicht wie bin jetzt in same המשך seinem. כשאתה קראת אובר די, מה המילה השלישית? אובר פסקי דינים ממש. לא הבנתי את המילה. אחרי אובר, מה כתוב? פסקי דין, בעברית כתוב פסקי דינים. מה זה? אני קראתי את זה פסקי דינים בלשון הקודש. פסקי דין. ורדיקט. די פסקי דין. כן. פסק דין. אובר די פסקי דין, אומר דוב סדן, אבל הפסק דין, והוא מתכוון לספרות, מה מקומו של גראדה כסופר? ואון ארשט קומן. מתכלולים עם כללים ופרטים, עם פרטים, ואון ארשט קומן, עכשיו יצאו לאור. לא, ואון ארשט קומן, עוד יבואו. זאת אומרת, הערכה כמו שמגיע לגראדה, ולן ארשט קומן, עוד יבואו, פועל העזר ולן, זמן עתיד, עוד יבואו. משפט הבא. Und das nicht wie bis jetzt, וזה לא כמו עכשיו, in same המשך sein. וזה, ויבוא לכך גם המשך. לא, אם שם המשך, וזה יבוא בהמשך של המאמר הזה. סדן מתחיל את המאמר ואומר, רבותיי, חיים גראדה מת, אבל אתם לא כתבתם עליו מספיק. ובמאמר הזה אני ארחיב ואגיד מה הערך שלו. משפט הבא. שוב. Nähert wie von jetzt und weiter nähert אני לא, תגמור לקרוא אמירה שלמה. Nähert von jetzt und weiter noch ein Sium seinem, נקודה. מה זה nähert? אני לא יודע. נור, אבל. wie von jetzt und weiter, כמו שמעכשיו והלאה, noch ein Sium seinen. noch ein Sium sein, אני מצטער, אני מבין את המילים, אני לא מבין את הקונטקסט. שלמה, אל תצטער, מי יכול לעזור? זה כתוב באמת בסגנון כזה, in same המשך seinem nähert wie von jetzt und weiter. nähert זה כמו... נור, שמעכשיו והלאה יבואו פסקי הדין, הדעות המבוססות על מקומו בספרות יידיש, כן? noch ein Sium seinem, על הדרך על סיום חייו. מה זה סיום, בלה? סיום זה סוף. הרי אתם יודעים, בוודאי סדן יודע, ביידיש יש הרבה סינונימים. זה שסדן בחר בשביל המילה סוף, לא המילה סוף, אלא המילה סיום,
יש לזה משמעות. מי יכול לעזור? למה סדן בחר כשמדברים על... רגע, למה סדן בחר לגבי מותו של גראדל לקרוא לזה סיום? כי זאת המילה שבה משתמשים כאשר גומרים מסכת. נכון. ומה זה אומר לנו על היחס של סדן לחיים גראדל? של משהו גדול נגמר. לא משהו גדול נגמר, אלא משהו שקשור ללימוד תורה, משהו שקשור להמשך, משהו שקשור למדעי היהדות, לא סתם לאיזה סופר חילוני שכותב בסגנון הספרות העולמית, אלא לסופר שהוא נכס למדעי היהדות. יש לנו כאן דוגמה מעניינת, איך הסגנון של סדן מלמד על הדרך, איך הוא רואה את חיים גראדל. נעמי, משפט הבא. As dacht sich, was es los sich derweil sagen, ist ein kleinerer oder größerer Proof von der derweiligen Hesped. Es ist ein langer Satz. You want me to keep going? ודאי. Okay, das ist ein sehr, sehr langer Satz. Okay. Das ist der Stil von Sadan. Okay. בבקשה. Was ist gar weit, sich zu wählen, vermessen, auf herumzunehmen, dem qualigen Mechaber von Kach bekach, Band, Ksavim, unsere Welt und Welten, wie sie haben sich bemessen Jahren voneinander gewickelt, waren Eig von dem Leoner, ist aber etwas nenter zu kennen und winken auf den bräusigen Parschein, wie hat sich wie Koach Schmuesen durch lange Schauen reingeächtet in euer von dem Zuhörer. עד פה. אז יש לנו כאן, we have here one more feature of the style of Dov Sadan, which is a style like a Talmudic style, when everything is connected with other things, a concatenation of sayings in order to bring out a thought. This is Dov Sadan. But he doesn't speak a lot without meaning. On the contrary, every long sentence or paragraph has a structure and has a meaning. נעמי, תקראי 2-3 מילים ותנסי לתרגם. Azoi as dachsich, and so I am of the opinion, or I think, was es los sich derweil sagen, as what in the meantime I should just let out or say. Right. Is a kleinerer oder größerer proof. Is a smaller or a bigger proof to prove something? Yes, a proof? A proof, yes. Okay. Try. Oh, like an attempt, yeah? Okay. Okay, yes. Okay. Von der weiligen Hesped of a present at the moment, a hesped, is that when somebody dies? And obituary. an obituary. Okay. Right. So Okay. one moment.
what Sadan says now is that his coming article is only a try to say something more or less about Chaim Grade, not with like the obituaries, the short lapidary obituaries. He will try to say more, but nevertheless, it is an attempt because, as we will see afterwards, Grade deserves much more even than the article Sadan is writing here. תמשיכי 2-3 מילים. Okay. Yes, we have 2 minutes. Yeah. Okay. Was ist Gor weit sich zu Wellen vermessen auf herumzunehmendem Qualiken Mechaber? Atvo. Oh, okay. Which is completely distant to be or to be. Ich weiß nicht, was meint vermessen. Vermessen זה to meet the challenge. Vermessen Okay. to meet the challenge. Okay, so it's completely distant or far to meet the challenge. To meet fully the challenge. Yes. Okay. To take in herumzunehmen, to take in all of it. Comprehend, to comprehend. Okay. To make a comprehensive obituary. Okay. Then Kvaliken Mechaber. A kval is a source, yeah? A kval is a source, כן. הקוואליקר מחבר, it's a kind of literary metaphor. מי יכול לעזור? מה זה הקוואליקר מחבר? שופע, like a קבל. שופע, מחבר שופע, נכון. סופר שכותב הרבה ומוציא הרבה דברים חשובים, כמו סורס שמביאה מים חיים. כן. Von כך וככה בין כסבים, from such and such of volumes of writings. Yeah. And he wrote a lot of volumes. So what Sadan says is that Grade was a very prolific writer. Okay. Und sehr Welt und Welten, and the writings, their world and their worlds. So he also says that Grade describes many worlds. So he's saying in a very succinct way that Grade was a great writer. He doesn't enter now into details, but he will do that afterwards. Okay, we have to finish here. If there is some question about words or comments, please. Schreibt wie a stream of, not a stream of consciousness, like a stream of consciousness. You know, like sort of like, I don't know, I can't explain it. We know. זרם תודעה. כן, Nomi, I would say he doesn't write like a stream of consciousness, but he writes like a stream of the way he thinks. And he has a very peculiar way of thinking, which is, I would say, a kind of Talmudic way of thinking, where everything is connected with other things. He doesn't write like an Israeli with short sentences in Hebrew, but he writes like a Yiddish Talmudic scholar. And I would say I like very much when I am able to understand, and I am able, the style of Sadan is a pearl in itself, because
the way of thinking is also a very important part of what he means when he writes. Okay, next week we'll continue with Zeid Sunainik. Like השעה 7:31. Again, I only wanted to feel, you will feel his style, but his style is very exact. He writes a lot, but he means a lot also. So thank you very much. We'll meet Monday, next Monday. תודה רבה. אוקיי. שלום. ביי ביי. ביי תסגור שלמה את הריקורדינג. השלם דנק. נשטוף אבוס, הדנקאי. אוקיי. מה שלום? סגור את ההקלטה. אתה סוגר את ההקלטה? לא סגרתי את ההקלטה. תכף. תסגור. סטופ שייר. עכשיו נסגור את ההקלטה. סטופ ריקורדינג. אני מחכה שברקוביץ' יעלה את 3 הפגישות האחרונות שהוא עוד לא עשה את זה. If you want to stop recording,